אוקיי, אתם יכולים לראות כאן 4 סוגי מוצרים. בעצם כל מחלבה השיקה קולקציה של מוצרים מועשרים בחלבון. יש לנו את דנונה, זה דנונה פרו, יש לנו את יוטבתה, יש לנו את יופלה גו, שזה 30 גרם חלבון, זה כמות שיש ב-100 גרם שריר, ויש לנו חלב מועשר של טרה, זה משהו שבטוח אתם ראיתם בשנה האחרונה, ואת הפרסומות, את השלטי חוצות. תעשי. תשארי. יש מצב ש... 40% מכמות צריכת החלבון היומית המומלצת לילדים. עכשיו אתם יודעים. טרה, להכניס טוב הביתה. אוקיי, אז מה הציבור בעצם לומד מפרסומות? קודם כל הוא לומד שחלבון זה דבר חשוב, שהוא כנראה לא צורך מספיק ממנו, שקשה להשיג אותו, ואיך אפשר להשיג חלבון? דרך מוצרי חלב, ועדיף כבר את מוצרי החלב הפרימיום, שהם עשירים הרבה יותר בחלבון, הם מועשרים, הם כמובן גם יותר יקרים, וזה בדיוק מה שהתעשיית המזון עושה. היא באה, לוקחת איזשהו, שם ספוט על רכיב אחד של מזון, מקשרת, עושה איזה שינוי תודעתי דרך קמפיין פרסומי, וגם יוצרת איזשהו ליין מוצרים ומגדילה את שורת הרווח שלה. אז אם מסתכלים על מגמות עולמיות, אז התמונה שמתקבלת היא הפוכה לגמרי, כלומר קיים דיסוננס חמור בין מה שהציבור חושב שחסר ומה שהוא צריך לצרוך יותר, לבין מה שהמלצות התזונה העולמיות חושבות שהציבור צריך לצרוך וחסר לו. ואם אנחנו נסתכל עכשיו על הצלחת, בעצם זאת הצלחת האחרונה שהתפרסמה, המלצות של קנדה, לפני בדיוק כחודש, ואני חושבת שזו דוגמה יפהפייה, כי זאת הצלחת של קנדה בשנות ה-80, צלחת מול צלחת, ותראו את ההבדלים. אנחנו רואים שבשנות ה-80, 50% מהצלחת היא חלבון, בעיקר חלבון מן החי, כלומר יש פה קטגוריה למוצרי חלב, וכמויות פנטסטיות, אתם לא יכולים לראות, אבל יש פה 3-4 מנות חלב לבני נוער ולנשים מניקות והרות, 2 מנות של חלבון בשר, זה כמויות מטורפות, והצלחת החדשה, נכון, יש חלבון, חשוב באמת לומר שכל מזון מכיל חלבון חוץ מסוכר, שמן ומלח, ובעצם הצלחת החדשה, מה שקרה זה שביטלו את הקטגוריה של החלב לחלוטין, ביטלו את הקטגוריה של הבשר לחלוטין, והעבירו קצת מתוך המוצרים האלה לתוך קטגוריה קטנה בהרבה, שנקראת מזון חלבוני, או מה שנקרא protein foods, ושימו לב מה כתוב למעלה בהמלצות של קנדה, אם אתם כבר אוכלים את החלבון, תשתדלו שהוא יהיה בעיקר חלבון מן הצומח. אז חשוב לציין שההמלצות הקנדיות נכתבו ללא מעורבות של תעשיית המזון הקנדית, וזה חשוב להבין, כי אחרת לא היינו מקבלים תמונה כזאת של ההמלצות החדשות. מה שקרה זה שההמלצות לפני כעשור היו מאוד מושפעות מהתעשייה, דלפו לתקשורת הקנדית כל הלוביזם, כמה התעשייה התערבה והשפיעה על המלצות התזונה, והציבור פשוט איבד את האמון שלו במשרד הבריאות הקנדי. יצא ב-2015 דוח של משרד הבריאות הקנדי שאמר שאם אנחנו רוצים להחזיר את בריאות הציבור, להחזיר את אמון הציבור, את שניהם כמשימה הגדולה שלנו, אנחנו חייבים להימנע מעבודה יחד עם התעשייה. וזה בדיוק מה שהם עשו. במשך כל תקופת כתיבת ההמלצות, הם לא הסכימו להיפגש עם אף לוביסט של התעשייה. הם עבדו רק עם מחקרים שהם לא ממומנים. כמובן שהתעשייה השפיעה ולחצה דרך משרדי ממשלה, בעיקר דרך משרד החקלאות הקנדי, לחץ מאוד מסיבי כדי שהם יגמישו את ההמלצות. אבל חשוב להגיד שהציבור ניצח, התעשייה לא. ובאמת התעשייה זעמה וזעמה מאוד. מועצת החלב הקנדית איימה שזה יגרום למשבר כלכלי בקנדה, המלצות התזונה החדשות, שיהיה משבר סידן, תעשיית הבקר אמרה שיהיה משבר ברזל, אבל אני רוצה להראות לכם דווקא תגובה של נציג מתוך, נציג של אחת מחברות הבקר,
שהוא אומר שזה יכול להיות סופר מסוכן לאוכלוסייה שבטעות הם יחשבו שאם הם יאכלו למשל שעועית שחורה, שהם יקבלו את אותם ערכים שיש בבקר. במקרה הזה הוא לגמרי צודק. המחקר גם הוא חושב כך. בעיקרון צריך להתייחס לחלבון לא לכמות שלו, אלא מאיפה הוא מגיע, מה בא איתו. אנחנו נסתכל, גם הרווארד חושבים בדיוק אותו דבר. יש מספיק חלבון, וצריך לראות בעצם, בואו נקרא רגע מה הם אומרים. הם אומרים, protein is an essential macronutrient, but not all food sources of protein are created equal, and you may not need as much as you think. וזה באמת הכל הרעיון של החבילה התזונתית. החלבון הוא לא מעניין אותנו החלבון כחומצות אמינו. בסופו של דבר, החלבון, עם מה הוא מגיע, זה מה שמעניין אותנו. כי כשמישהו האדם אוכל שעועית שחורה, הוא מקבל את השעועית השחורה יחד עם סיבים, הוא מקבל את השעועית השחורה יחד עם הצבע השחור, עם חומרי הטעם, עם חומרי הריח, עם עושר של ויטמינים ומינרלים, ואם הוא למשל יאכל את הבשר בקר, הוא יקבל את זה יחד עם שומן, בלי סיבים, עם כל מיני חומרים מחמצנים שאנחנו יודעים שיש בבשר בקר שמזיקים לבריאות. טוב, אז על אף שארגוני הבריאות, רוב ארגוני הבריאות לא מודאגים מחסר בחלבון בעולם, אנחנו עדיין רואים את השיח שקיים בציבור, שהם צריכים לאכול מספיק חלבון ולדאוג למספיק חלבון. ההייפ סביב החלבון קיים גם בקרב אנשי המקצוע, במיוחד סביב שני הנושאים האלה. יש גם כמובן את הנישה של ספורטאים, שאני לא אדבר על זה כי זה יותר נישתי, אבל בעיקר על חלבון בגיל המבוגר בסרקופניה, שזה הידלדלות רקמת שריר, ודיאטות עשירות בחלבון להפחתה במשקל. הטענה היא שתעשיית המזון התלבשה דווקא על שני הנושאים האלו, מכיוון שמדובר פה בפלח שוק ענק. גם האוכלוסייה הולכת ומתבגרת, אנחנו מדברים על כמות אוכלוסייה שאפשר בעצם להשפיע עליה, וגם כמובן שרוב העולם מתמודד עם בעיית משקל. זאת אומרת, נתח שוק עצום. אז כשהתחלתי לחקור את התחום הזה של חלבון והגיל המבוגר והשריר, אז השם הראשון שעלה זה פרופסור קמפבל. פרופסור קמפבל הוא השם באמת הכי בולט בתחום הזה. מי שעובד ומכיר את התחום הזה של חלבון בגיל המבוגר, מכיר גם את השם הזה. שימו לב, יש לו 247 מאמרים בפאבמד. הוא מצוטט למעלה מ-11,500 פעמים. הוא גם חוקר מאוד מאוד פורה. אתם אומרים שזה לא הרבה, אבל תכף אתם תראו. זה הרבה? אוקיי. מאוד פורה, כי כל בערך חודשיים הוא מוציא מאמר, אם אתם מצליחים לראות. והוא גם מאוד בכיר. הוא בכיר כי הוא גם חבר בוועדה המייעצת לכתיבת המלצות התזונה בארצות הברית. ואחד הדברים שאנחנו, אם אתם מסתכלים על המחקר הזה, שבו בעצם הוא יחד עם עוד שני חוקרים, שממש, קרם האייפון נעלמה, אבל אלנה וולפי, ויש לנו את וולף. בעצם כולם פה ממומנים, אבל תזכרו את השמות האלה. אז מה שאני רוצה להגיד לכם, שקמפבל הוא אחד החוקרים שמוביל את השינויים בהמלצות לחלבון. הוא רוצה להעלות את הקצובה היומית לחלבון לגיל המבוגר, לגרם פר קילוגרם. וזה לא רק במאמר הזה, זה בסדרת מאמרים שהוא מוציא, זה משהו שעוקב, שאנחנו רואים את זה בכל המאמרים שלו. ותראו, כמובן, שקמפבל בעצם הוא חבר באותו זמן בוועדה, באיזשהו פאנל של חלבון ווי, חלבון ממקור חלב, במועצת החלב האמריקאית, ויש לנו כמובן את הכותבת הראשית של המאמר, חוקרת הראשית, שהיא בעיקר עובדת עם אבוט, אבל גם עם נסלה, ויש לנו את וולף, שהוא כתב למעלה מ-500 מאמרים, הוא גם חוקר מאוד בכיר, והוא עובד בעיקר עם תעשיית הבקר. אוקיי, Protein and Healthy Aging.
שוב, בתחום הזה, תשימו לב, עוד פעם, יש פה שני חוקרים שתזכרו את השמות, דאגלס פאדון ג'ונס וננסי רודריגז. זה אחד המאמרים הכי מפורסמים של קמפבל, אחד המצוטטים שלו. ומה שהם בדקו פה, או יותר נכון, מה שהם טוענים פה, שכבר מגיל צעיר צריך לאכול בכל ארוחה בין 25 ל-30 גרם חלבון. בעצם לאכול כ-25-30 גרם חלבון בכל ארוחה זאת אסטרטגיה מבטיחה כבר מגיל צעיר כדי למנוע את ההידלדלות של מסת שריר בגיל המבוגר. הם גם, דרך אגב, אתם לא רואים את זה פה, אבל הם גם נורא מודאגים מזה שמבוגרים אוכלים ארוחת בוקר מבוססת על פחמימות ולא 30 גרם חלבון. עכשיו, הם אומרים הגישה הזאת, האסטרטגיה הזאת, היא לא מספיק נחקרת, אבל בקצב שקמפבל עובד, יש מצב שבקרוב היא תהיה מספיקה. צריך להבין שהם עובדים פה מאוד מאוד קשה, וזה לא רק הוא. מי מימן את המחקר? אז יש לנו פה את הביף, האג, הפורק והדיירי, החלב, כולם פה. אוקיי. הוא לא רק מתעסק בחלבון בגיל המבוגר, הוא גם מאוד פורה בתחום של ירידה במשקל, אז אנחנו רואים חלבון וירידה במשקל. תמיד זה יהיה כמובן חלבון מבשר בקר, גם במאמר הקודם בגלל תכולת הלאוצין, כך הוא בעצם מדבר על חלבון מבקר. יש לו יותר מ-128 ציטוטים, וכמובן שהמאמר הזה מומן על ידי תעשיית החזירים. אתם צריכים להבין שהמחקרים האלה בתזונה הם מחקרים קצרי טווח. הם תקופה מאוד קצרה, זה לא משהו שאפשר גם להשתמש בהם, הם לא מספיק טובים מבחינת פירמידת ההוכחה. זה מחקר שאני נורא אוהבת. אני נורא אוהבת אותו, אולי בגלל שאני דיאטנית, אבל הוא מתעסק בדיאטה הים תיכונית, כי לפרופסור קמפבל יש רעיון איך אפשר עוד לשפר את הדיאטה הים תיכונית. אם אתם תוסיפו בשר בקר הזה, אתם תשפרו אותה על ידי זה שאתם תעזרו לשמור על משקל נמוך. כן. אז זה באמת, אנחנו רואים שקמפבל זה ביף, זה אג, זה ביף, זה דיירי. כולם פה, גם. טוב, אבל לא חייבים להתעסק רק בחלבון מהחי, אפשר גם להתעסק עם תוספי חלבון, אם אפשר. כי הרי הזכרתי שהוא היה חבר בפאנל במועצת חלב סביב חלבון ווי. חלבון ווי זה באמת אבקת חלבון במקרה הזה. אז נהדר, כי המחקר הזה גם מראה שאפשר להעלות מסת שריר בלי להעלות בכלל גרם שומן, וכמובן מי מימן? החלב. עוד שם שהזכרתי זה דאגלס פאדון ג'ונס. גם הוא מתעסק בתחום של חלבון, ירידה במשקל, שריר וגם ספורט. פה בעצם אנחנו רואים התפקיד של החלבון בסרקופניה, הוא חוקר ראשי. גם אלנה וולפי פה, גם קמפבל פה, גם וולף פה בסדר שונה, סליחה. אנחנו רואים שגם הוא קיבל מתעשיית חלב ותעשיית הבקר את הכספים. גם במחקר שהראיתי קודם של הים תיכוני, גם הוא משתתף פה. הוא קיבל, שוב, גם הוא, הרבה מאוד תמיכות. עכשיו, כמה תמיכות? איך אנחנו יודעים כמה כסף החוקרים מקבלים? זה נורא בעייתי, כי החוקרים לא מחויבים להצהיר על מאיפה מקבלים את התמיכות ומה גודל התמיכה. אז במקרה הזה, ננסי רודריגז, שהיא משתתפת, שהראיתי אותה קודם באחד המחקרים, והיא חוקרת באמת אחת המובילות גם היא בתחום הזה, הצהירה באתר שלה באוניברסיטה על גודל התמיכות. בואו תראו. ב3 שנים היא קיבלה למעלה $250,000 מתעשיית החלב, לבדוק את הקשר בין חלבון חלב למסת שריר וירידה במשקל. היא קיבלה למעלה $250,000 מתעשיית הבקר, מה-National Cattlemen's Beef Association. תשימו לב, אוי, רגע. שב-2005 היא קיבלה $150,000, תזכרו את הנתון הזה, אבל חוץ מזה, תראו ש-Ad Hoc Reviews, בעצם אפשר להזמין את הסקירות
בתשלום, והיא נתנה את הסקירות האלה לתעשיית החלב, זה לובי החלב, ול-National Cattlemen's Beef Association. והיה לי חשוב לחפש את הסקירות האלה, ובעצם חיפשתי את השתי סקירות, שלוש סקירות הכי מצוטטות שלה, הכי משפיעות שלה, ובאמת בואו נראה אותם. אז יש לנו פה מחקר שלה, שהוא צוטט 96 פעמים, שבאמת, אני כל הזמן על ידי ה-National Cattlemen's Beef Association, שבעצם אומר שיש להגדיל את הצריכה, את הקצובה היומית לחלבון במבוגרים. גם היא אחד מהקולות הבולטים להעלות את הקצובה באנשים מבוגרים. וזאת הסקירה הכי מצוטטת שלה. הסקירה הכי מצוטטת שלה, באופן מפתיע, אין פה ניגוד עניינים. אבל אני אומרת לכם לזכור שב-2005 היא קיבלה $150,000 מתעשיית הבקר. תזכרו את זה ככה בראש, ובאמת בואו נראה ככה על התפקיד של החלבון בכליה, כי בעצם אנחנו יודעים, מי שפה מתעסק בתחום של הבריאות יודע שאין מחלוקת על זה שאנשים עם אי ספיקת כליות או מחלות כליה חייבים להגביל אותם בצריכת החלבון. אבל הטענה שצריך להגביל את האוכלוסייה הבריאה, זאת אומרת שעודף חלבון פוגע בכליות, הטענה הזאת הופרכה. גם ננסי רודריגז באה להפריך את הטענה הזאת, ובואו נראה כיצד היא עושה את זה. אז היא בעצם בסקירה שלה מביאה שני מחקרים כדי בעצם לתמוך בטענה הזאת. מחקר אחד על 65 אנשים בעודף משקל, אבל בריאים. זאת אומרת, חוץ מעודף משקל אין להם שום בעיה. הם חולקו לשתי קבוצות. קבוצה אחת קיבלה דיאטה עשירה בחלבון, הקבוצה שנייה דיאטה דלה בחלבון, וזה מחקר שנעשה במשך 6 חודשים. ומה שהתוצאה הייתה שאלה שאכלו דיאטה עשירה בחלבון, הכליה שלהם גדלה, והייתה להם עלייה משמעותית ב-GFR, בקצב הסינון הכלייתי. ומה שבעצם החוקרים אמרו, שזאת אדפטציה טבעית, אדפטציה פשוט טבעית של הכליה, ולכן הם לא חושבים שזה מסוכן. האם אפשר לומר את זה לאורך זמן? האם 6 חודשים זה מספיק כדי להחליט שזה מסוכן לאורך טווח? כי רוב המחקרים האלה, צריך לזכור, הם קצרי טווח. חשוב להגיד גם שהמחקר הזה מומן על ידי כל תעשיית בעלי חיים אפשרית, המחקר שהיא מצטטת אותו. המחקר השני שהיא מביאה, אפילו לא הלכתי לבדוק אם הוא מחקר ממומן, כי הוא פשוט מחקר, אפשר להגיד, מופרך. הוא על 10 נבדקים, נתנו להם במשך שבועיים דיאטה עשירה בחלבון, וכל הממצאים לא היו משמעותיים בהשפעה שלהם על הכליה, אז אנחנו עוברים. אבל מה שמעניין בתחום הזה של הכליה, זה שגם אחרי 10 שנים, אנחנו מסתכלים על הסקירות, הקצרות טווח, ואנחנו רואים שהם עושים כל הזמן, בודקים אותו דבר. האם עודף חלבון? הם יצרו פשוט מסה של מחקרים שצריכת חלבון גבוהה לא משפיעה על אנשים בריאים. עכשיו, אני לא מבינה בחלבון, בשיחה בכליה. זה לא התחום שלי, אני לא בקיאה בו. דרך אגב, גם ננסי רודריגז לא, שתדעו. אבל אנחנו כן רואים הרבה מאוד מחקרים ממומנים בתחום הזה שבודקים את אותו דבר. והשאלה היא למה. והשאלה היא אם יש פה איזשהו ניסיון ליצור שיח בתודעה של אנשי המקצוע. אני ככה מעלה את השאלה הזאת. עכשיו, הבאתי לכם הרבה שמות שחזרו על עצמם, אבל איפה שאתם לא שמים את האצבע, בכוונה הבאתי עוד מחקר שאף אחד מהשמות הקודמים לא מופיע, וגם הוא בודק את ההשפעה של חלבון על ירידה במשקל ושימור הירידה במשקל, ואנחנו יכולים לראות, החוקרת הראשית, החוקר האחרון, הם ממומנים, המשכנו לעבור, ומצאנו, פשוט לא המשכנו כי זה היה כבר אמצע הלילה, אבל יכול להיות שגם הם ממומנים. זה היה המצב. אז לסיכום, זה בעצם מה שאני אמורה להגיד לכם. זה שקצרה היריעה, ממש ככה, אי אפשר, איפה שאני שמה את האצבע, איפה שאתמול
ושלשום, וכל השבוע הזה אנחנו קבוצה שישבנו וחיפשנו, פשוט המחקרים בתחום הזה הם מחקרים קצרי טווח וממומנים. אנחנו רואים שהחוקרים מצטטים אחד את השני, כותבים מטה-אנליזות עם מחקרים ממומנים, ואני תוהה איך יכול להיות באמת נורא קשה למצוא את המחקר שלא משתמש ולא מצטט מחקרים לא ממומנים בתחום הזה. נראה שהתעשייה פשוט התלבשה על תחום מחקר, ואוטוטו אני באמת מאמינה שהם יצליחו לשנות את ההמלצות, יש להם המון כוח, ואנחנו נראה עלייה בהמלצות התזונה לגיל המבוגר. תודה רבה.